אנחנו היום עושים פילינג עמוק, ואני מבצעת עכשיו אפליקציה ראשונה. זה אחרי ניקוי, האור עבר ניקוי. לא נעים, לא נורא, אבל בסדר. אנחנו הפילינג מיועד בשביל לשנות טקסטורה של האור, גוון של האור, מרקם של האור. האור אחרי זה נראה מאוד מאוד יפה, מתוח יותר, אחיד יותר, זוהר יותר. פילינג כזה זה קוסמטי, הוא לא עמוק כמו רפואי. מבצעים אותו בשלושה מפגשים. כל מפגש בחצי שעה. הטיפול הוא לא מסובך, אין בו הרבה סיכונים, לסוג אור בהיר. לסוג אור צריך קצת להיזהר, לעשות הכנה נכונה לפני, והתוצאה היא מאוד משתלמת. ההבדל בין עמוק לקל לקוסמטי, שהקוסמטי אנחנו רק הורסים רבע מהשכבה הראשונה של האור. פילינג רפואי זה כל השכבה הראשונה של האור, שזה נקרא כבר עמוק. זה פילינג נורא קל לביצוע, זה לא שורף בשמיים, יש וינטילטור. ואנחנו נכנסים לאפליקציה שנייה. עכשיו זה מתגבר. מעריכות הם שתי בערב. כמובן מי שסובלת מהרפס חייבת לקחת כדורים כמה ימים לפני, כמה ימים אחרי, כדי שלא יהיה התפרצות. ככה זה צריך להיות אדום. זה בסדר גמור. ככה אפשר לבצע עוד שתי אפליקציות. עדיף עד 4 לא יותר. ואני אצלם את עצמי עוד חצי שעה שתראו איך שהפנים נרגעות, ואנחנו נעשה מעקב עוד יומיים איך הן מתקלפות. תודה.